בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים זוהר פרשת אמור לחג השבועות. אנחנו לומדים באות קוף מם, מאמר למה אין זין ימים בשבועות. אות קוף מם. אנחנו מתחילים בשאלה ששואל רבי יהודה, שאלה שנותנת לנו גם אור על דברים אחרים. שואל כך, אמר לרבי יהודה שפיר הוא, ואחי הוא ודאי, והי זימנה אחרא, שמנה לי בהי גבנה, ואנשי נעמי לי, השתה מילה אחרא, בהנה למינדה, החזינה בפסח זין, ובסוכות זין, ושלמה דחדווה ביום האחרא, בשבועות, עמי לה השתקחו בי זין ימים, וההכה התחזון יתיר מכולה. אמר לו רבי יהודה על משהו, אמר לו קודם ששלמות הכל היא בליל הסדר. אמר לו יפה הוא, וכך הוא ודאי. וזה כבר שמעתי אותו בפעם אחר. באופן הזה ושכחתי הדברים. אתה דבר אחר אני רוצה לדעת. אנו רואים שבפסח זין ימים, ובסוכות זין ימים. ושלמות השמחה של סוכות ביום אחר, בשמיני עצרת. ובשבועות, למה לא נמצאים בו זין ימים? והרי כאן, בחג השבועות, ראוי להיות זין ימים יותר מבכל. יותר מסוכות, הרי הוא קו אמצעי, הוא הדבר העצום, הגדול, פירוש. כי שבועות הוא זמן מתן תורה, חשוב מכל הוא קו אמצעי. מבחינת יעקב, ועוד כי פסח, סוד קו ימין, וסוכות קו שמאל, ושבועות קו אמצעי, כולל בתוכו בית הקווים. אולי אתה יכול לומר שיש בו אפילו יותר מהם, יש לו גם זין ימים של ימין וגם זין ימים של שמאל, וגם זין ימים של אמצע. אולי צריך לעשות אותו 21 ימים. אז ראשית, יש פה שאלה עקרונית. האם כאשר יש יותר ימים זה יותר חשוב? זאת הנחת השאלה. של רבי יהודה, שאם זה חשוב, אז למה יש רק יום אחד? עוד יש לשאול, גם ב... יש שבעת ימים לכלה ולחתן. ולמה פה, במה זה שונה, העניין הזה של חג השבועות, שזה כמו כלה. ועוד יש לשאול, למה שבת היא יום אחד, אם זה דבר חשוב, היינו צריכים לעשות את השבת עוד יותר מכל המועדים. אז מה היינו עושים? שבועיים, שלושה שבועות, חודש, שבת. עוד קוף ממל. עוד קוף ממל. פתח ואמר, ומי חמך כי ישראל גוי אחד בארץ. וחימה ישנה אחד, יקון ישראל אחד, יתיר מאתר אחרה. אלא כיוון דשבחה דישראל. עתיה לפרשה קרא לו אחד, דעה בכל אתר שבחה דישראל. אחד הוא, מהי טעמה? וגין דכל שירו דהילה ותתאה, באי אתר דיקרא ישראל השתקף. דהתקשר במה דיללה, והתקשר במה דלתתה, והתקשר בכנסת ישראל. ועל דה יקרא כל האחד. ובאתר דה השתמודה מאמנותה וקישור השלמה וייחוד העילה הקדישה. פתח ואמר, ומי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. גוי זה בחינת חיצוניות. שהוא רצון לקבל, ולרצון לקבל, הוא אומר גוי אחד, איך זה רצון לקבל שהוא אחד? אם זה גוי, וזה רצון לקבל, רצון לקבל הרי מחלק, אז איך הוא אומר, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? זאת אומרת שברצון לקבל יש גורם מאחד, והגורם המאחד הזה, זה מבטא אהבה.
מבטא שכל הפרטים באו לכלל אחד. וזה גורם לאחדות הרצון. לכן ישראל, למרות שהם נקראים גוי, גוי, אבל הוא גוי אחד. אז זה לא כמו כל הגויים. אומרים שלגויים יש 70 אומות, ולעם ישראל הוא גוי אחד בארץ. במה מתאחדים כל עם ישראל? מה זה גוי אחד שכולם עובדים למטרה משותפת אחת? דיינו עובדים את האקל, שהם נקראים ישראל, ישר כל. אחדות של פרטים שמתהווה על ידי הכלל, לא סתם אחדות שרק מתאים לכל אחד מהפרטים. זה אנוכיות הדדית, אלא יחד שמתרקם על ידי מטרה משותפת, ועוד דבר שהיא עליונה יותר מהם. זה נקרא גוי אחד. מי זה הכלל המאחד את עם ישראל? הבורא יתברך. והתורה שהוריד לנו משה רבנו משמיים, שהיא מאחדת את כולנו לדבר אחד. לכן תמיד אתה צריך לראות על מה נקודת האיחוד. האם היא על מושא נצחי או שהיא על מושא זמני. אפשר שכולנו ביחד נתאחד לעשות ברכה. שכולנו ביחד נתאחד כי אנחנו רוצים לקנות בירה טובה או ויסקי טוב. זה משהו זמני, מקומי. זה לא משהו שיכול לאחד לאהבה שאינה תלויה בזמן ומקום, שהיא נצחית, כי מה זה אהבה שהיא רק כאן ועכשיו? לכן גוי אחד בארץ, ברצון, ארץ זה רצון, שנאמר על עם ישראל, צריך לראות שהאחדות הזאת תלויה בשני דברים. האחד זה שתהיה אחדות בין עם ישראל, שרק באחדות יש כלל. ודבר שני, שיהיה להם מושא נצחי ולא מושא זמני. אצל הגויים, הם צריכים תנאי נוסף. הם לא יכולים להיות מאוחדים בבורא אלא דרך ישראל. אנחנו עם ישראל, שהוא נשמת האנושות, הוא יכול להיות גוי אחד בארץ. דהיינו שהם יכולים להיות ישירות לבורא, כמו הנשמה שיכולה להתחבר לבורא. אבל צד הגוי, הוא לא יכול להתאחד לבורא, הוא צריך להתאחד בישראל, כמו שהגוף צריך להתאחד בנשמה, והנשמה בגוף, והנשמה בבורא. אותו דבר, לכן הגויים שרוצים להגיע לאחדות, והם צריכים להגיע לאחדות, אז הם חייבים להתאחד בעם ישראל. או חיצוניות התורה. אם רוצים דרך חיצוניות התורה להבין את שיח הבורא אלינו, חייבים לקחת את חיצוניות התורה, דרכה להתחבר לפנימיות התורה, ודרך פנימיות התורה להבין את הבורא. למה? כי כל ה... אומר, משום שהקשר שואל, וכי, מהו השינוי שכאן נקרא עם ישראל אחד, יותר ממקום אחר? מה, במקום אחר הם לא נקראים אחד? הוא משיב, אלא כיוון שבא כאן לפרש שבחם של ישראל כרעם אחד. הם בכל מקום נקראים אחד. רק פה הוא מדבר מטעם השבח שלהם. ומטעם השבח שלהם, הם נקראים כאן אחד. זאת אומרת שיש שבח גדול להתאחד. אז אם ככה, אם לקחנו, על מה השאלה הזאת, על מה התשובה הזאת באה לענות? על השאלה, למה חג השבועות או יום אחד? הוא אומר, מה, אתה חושב שכשאומרים אחד, אז זה פחות? זאת אומרת, אתה צודק שזה פחות, אבל באיזה הקשר זה פחות? מתי נגיד שהמיעוט הוא פחות טוב? הרי כתוב ברוב עם הדרת מלך. אז אם יש 10 חברים שהולכים יחד לעבודת השם,
זה ודאי יותר טוב מאשר תשעה, תשעה אפילו אין לנו מניין. אז מתי נגיד שהרבה זה טוב, מתי נגיד שהרבה זה פחות טוב? כשלהרבה יש כלל שמשתף אותם לדבר אחד, אז זה טוב שיש הרבה. לא כתוב ברוב ציפורים הדרת מלך, ברוב עם, עם, לא ברוב עמים, ברוב עם, עם, זה צד הנפש שמאחדת את כולם. לכן, אם יש כלל המשתף, אז דווקא ריבוי הוא דבר טוב בתוך כלל. אבל אם לא, אז זה לא טוב. ולכן צריך לראות שכאשר אנחנו רוצים להגיע לאחדות, צריכים את הדבר המשתף. זה הוא אומר, לכן הוא נקרא פה אחד, יש פה שבח גדול בחג השבועות, שדווקא פה הוא קורא להם אחד. למה דווקא בחג השבועות? כי יש להם, דווקא פה הם קיבלו במתן תורה, עמדו כולם בלב אחד, ברצון אחד, אמרו נעשה ונשמע. יש פה כוח גדול להתאחד דווקא בחג השבועות. כל הקשר, שימו לב, גם הוא בא אחרי הפירוד הגדול של מותם של תלמידי רבי עקיבא, אחרי הפירוד הגדול של ספירת העומר, ששם כל הפרטים באו כעומדים בפני עצמם. מדוע הם עמדו בפני עצמם? עד כדי שהיינו צריכים למנות אותם כל אחד ואחד בפני עצמו, ואם יחסרנו אחד מהם, לא יכולנו יותר לספור בברכה. למה? כי זו שלשלת אחת שלמה. ומדוע הם היו פרטים פרטים? למה לא עשינו קפיצת הדרך ממצרים למתן תורה? א', מכיוון שהתפיסה שלנו את הכלל היא דרך פרטים. ודבר שני, שצריכים להכין דרך הקטנות את הגדלות הזאת. ולכן הקטנות הזאת שהייתה בספירת העומר, היא שהגבורות הם אלה ששולטים במצב הקטנות, והגבורה היא מפרידה. ולכן הגבורה שלטה, והגבורה גורמת לכך שעד חג השבועות יש פרטים פרטים. בבקשה. מה התפקיד של פרט אל מול פרט אחר בעבודה של שניהם את הכלל? הוא צריך להחשיב מאוד את הכלל האחר. להחשיב אותו שאי אפשר בלעדיו כדי לבנות את הכלל. שהוא צריך אותו, שהוא צריך לנסה אותו וצריך לשמור על חירות היחיד. שכל יחיד ויחיד שבא לעולם, יש לו תפקיד. וככל שאתה תשבח יותר את הפרט הזה, כך אתה תיתן לו את מקומו הנכון ותשים אותו בדיוק במסגרת הראויה לו. כשהוא יהיה במסגרת הנכונה לו, בדיוק בשטח או במקום של החלק שלו בפאזל, אז הוא יכול לעשות את עבודתו לטובת הכלל בצורה הטובה ביותר. הכלל ירוויח מזה הכי הרבה, וגם הוא ירוויח מזה הכי הרבה. למה? מכיוון שככל שאדם מיישם את עצמו יותר, ככה טוב לו יותר. וככל שהוא מיישם את עצמו יותר, זאת אומרת שעושה את התפקיד שלו טוב יותר ביחס לכלל, אז גם הכלל מרוויח יותר. לכן צריך לנסה כל פרט ופרט. אבל איפה הבעיה? מה אתה אומר? איפה אתה יכול לראות פה איזושהי אפשרות לתקלה? שאני אסתכל עליו ואני אגיד, הוא לא עושה את התפקיד שלו לכלל, הוא חושב על עצמו. לא אצלך, אצלו איפה הבעיה? שהוא לא עושה את תפקידו לכלל? שאם אני אנסה אותו, אז הוא יכול לקחת את ההתנסות הזאת ולומר, שהנה אני כל כך גדול, אז אחרים צריכים לעבוד בשבילי. הוא יכול לשכוח את הכלל. וישמן ישורון ויבט. אני משמין אותו, דהיינו נותן לו את בחינת החוכמה שזה נקרא שמן, והוא מקבל את החוכמה, מתנשא, אבל שוכח שכל ההתנסות שלו באה לטובת הכלל ולא לטובת עצמו. ופה זו סכנה גדולה. מצד אחד צריך לנסה אותו, את החבר, מצד שני, אסור גם שהוא יתגאה על חבריו, כי הוא יבוא ויגיד, אני כזה גדול, אז איך תעשה לי קוסטה? לא, אם אני כזה גדול, מה הוא יגיד? מה? אני צריך לעשות לו
תגיד. ברגע שמריאם תרגיש שיש לו גדל לפרציות, שהוא מרגיש חשובות, הוא תכף צריך לרוץ ולעשות משהו לחברים. למה? בגלל שההרגשה שכל מה שאתה מרגיש גדלות, כל מה שנתנו לך אחריות, אתה צריך להבין שאת נתנו לך אפשרות עוד פעם לעשות יותר מכלל, יותר לכלל. נכון מאוד. זאת אומרת, ככל שאדם יותר גדול ומכבדים אותו יותר, הוא צריך לראות את זה כי כך שנתנו לו אחריות יותר גדולה לעשות את התפקיד שלו כראוי. זאת הדרך הנכונה להתייחס לגאווה. גאווה בדרכי השם, לא גאווה בדרכי עצמי. אז אנחנו צריכים לראות את מי מותר לשבח אם כך. את מישהו ענב ועושה את תפקידו לכלל. אבל הוא עוד לא עושה, אם אני אשבח אותו הוא יעשה את התפקיד שלו לכלל. אז אני נמצא בקונפליקט כביכול. כביכול, תפתור אותו. זה לא התפקיד שלי לבקר אותו. או ש... אם הוא חבר, מה עושה אותו חבר? אם הוא בחר את המטרה המשותפת שלשמה אנחנו עובדים, אם הוא מחויב אליה, אם הוא לא מחויב למטרה המשותפת, כמו הגויים, אין לי מה להלל ולשבח את הגוי. למה? הוא לא בחר ללכת יחד איתנו, עם עם ישראל, כדי לעשות את תפקיד האנושות בעולם, לעשות את רצון השם ולהביא לשלום ואהבה. לבנות כלים של אהבה לבורא יתברך. הגוי לא בחר את זה. אין לי מה לשבח את החילונים ולהגיד, וואו, איזה יהודי צדיק. לא, הוא לא צדיק. הוא לא צדיק, הוא נוסע בשבת, הוא לא פועל למען השם, הוא מזלזל, הוא רואה אותי כעם אחר. היה אחד מלונדון, מלונדון, ירון לונדון, ככה קראו לו. הוא אומר, אני לא מרגיש עם אחד, הוא אותנטי, הוא באמת ככה מרגיש. הוא אומר, אני לא מרגיש עם אחד עם אלה שהיו במירון. הם נראים לו כעובדי אלילים. ואני מבין את ההרגשה שלו. הוא מרגיש שהם עושים עבודה שהיא שונה ממנו. הוא לא מרגיש אותם כמשהו ששייך לו. אולי יותר יכול להרגיש יותר מזוהה עם אתאיסטים אחרים שהם לגמרי גויים. לא לקחו את עבודת השם, הוא לא מאמין בבורא כנראה. אותו לא הייתי משבח, אבל הוא יהודי, נכון, אבל הוא לא בחר בדרך. לפחות לא באופן מודע. הייתי אומר, יש לו פוטנציאל טוב, אבל לשבח אותו, להפך. כזה דבר הייתי מבזה במאוד מאוד, לא טוב באופן אישי, את העמדות שלו שמייצגות אותו, ולא הייתי אומר, אבל כל יהודי הוא דבר גדול, לא. גם כל בן אנוש הוא דבר גדול. גם כל תולעת היא דבר גדול, להבדיל כמובן. אבל אני אשבח את החברים שהם בחרו בדרך ומוכנים לעבוד יחד לעבודת השם, אז יש כלל שמחבר ביניהם. כשהם בתוך מסגרת הכלל, אני אשבח אותם ויתן להם לעשות את התפקיד הכי טוב שהם יכולים. שם צריך את חירות היחיד. אז אני אתן חירות ליחיד שבא לפגוע בכלל, חס ושלום, להפך. אם יש יחיד, נגיד, שהוא פוגם בכלל, נגיד, אדם שחס ושלום גונב מחברו, אז להפך, אני ארחיק אותו מהכלל. אני אגרום לכך שהתכונות שלו לא יבואו לידי ביטוי, אבל הוא פיקח, הוא יודע לגנוב טוב. אז אולי אני אתן לו לבטא את הכישרונות שלו? לא, אני לא אתן לו. עכשיו, את כל זה תלמד באדם אחד. עכשיו, תספר לי, בבקשה, איך כל זה קשור לאדם אחד. שבתוך אדם אחד יש רצונות או תכונות שאדם יודע להביא אותם לכלל. ואת התכונות האלה הוא צריך לשבח, כל עוד נוצות את תפקידן לכלל. איפה המילה מחויבות? שיש להם מחויבות, שיש לו מחויבות להביא את התכונות האלה לכלל? רק את אותן תכונות שהן במסגרת המחויבות שלו לכלל, אותם הוא ישבח. למשל, הוא עושה ספורט. יש לו מה לשבח את הספורט אם הוא לא מביא את זה לכלל? הוא הלך ללמוד אגרוף תאילנדי כדי להיות בעל שרירים ולהיות בריא. האם את הבריאות הזאת שלו, הרצון לבריאות, הוא יביא, הוא ישבח את זה? הוא יתגאה בזה בתוכו? מה התשובה? שלא. למה? כי הוא לא מביא את זה לכלל. לא אמרנו שהוא לא מביא את זה לכלל. תגיד בתנאי,
אם הוא מביא לכלל, אז הוא משבח את זה. אם הוא לא. אז הוא צריך לשבח את זה. תהיה מרוכז, מה קורה לך? יש סדר בהבנה. אם הוא מביא את התכונה הזאת לכלל, אם הוא מחויב שהתכונה הזאת עובד במסגרת הכלל, אז הוא צריך לשבח את התכונה הזאת שלו, של רצון לבריאות, של רצון לגוף בריא, לרצון לאגרוף תאילנדי, לרצון לאכול ולהיות שמן. סיפור פעם, בעל שם טוב שלח את התלמידים שלו לראות איזה אדם, ואמרו, תלכו תראו מה זה עובד השם. הלכו, רואים בן אדם, איזה 200 קילו, בא, אוכל, רואים, אוכל כיכר לחם, נוגס ככה, אוכל המון, אומרים לו. תגיד, תספר לנו קצת על עצמך. אם הבעל שם טוב שלח אותנו לראות אותך, כנראה שיש פה איזשהו משהו חשוב. אני לא יודע. סיפר להם קצת, אומרים לו, נו, ותספר עוד סיפורים על עצמך, מה היית כשהיית קטן, מה אתה אומר? בסוף נתפסו על סיפור אחד. אומר, פעם הלכתי עם אבא שלי ביער, תפסו אותנו קוזקים. ואבא שלי היה כזה צנום ורזה, ושרפו אותו, והוא נשרף מהר. ואני עמדתי בצד, התחבאתי והסתכלתי עליו, ונשבעתי לעצמי. אותי, כשישרפו, לא יוכלו לשרוף כל כך מהר. החלטתי מאז שאני לא יהיה יהודי שנשרף מהר. אני יהודי שיש לו הרבה זמן לחיות אם ישרפו אותי. ובשביל זה אכלתי. גם מה שאני אוכל ככה, אני אוכל לשם שמיים, אני אוכל כי אני יהודי שרוצה להיות שמן, שלא ישרפו אותי מהר. זה מחשבה מטופשת. מצד עצמה היא מחשבה מטופשת. מה זה משנה אם ישרפו אותך עליו, או ישרפו אותך מהר. אבל מה אכפת אם זה מחשבה מטופשת, אם היא באה בשביל הכלל. אפילו הטיפשות הזאת שבאה בשביל הכלל היא יותר גדולה מאיינשטיין שעושה את זה למען עצמו. יותר חכם מאיינשטיין הבחור השמן הזה. למה? כי הוא חלק מכלל של עבודת השם. זה מה שרצה להראות להם הבעל שם טוב. זה גוי אחד בארץ. את התכונות האלה אני שבח בי. ולא את התכונות של הכישרון שהולך למקום פרטי. מה אכפת לי שהוא כישרוני? אותו אני אנסה. אז שימו לב, אמרנו שגם גוי אחד זה אומר שצריך להביא אותו למטרה משותפת, אבל גם עוד משהו. שהפרט הזה מצד עצמו בחר ומחויב למטרה המשותפת. אז חברים שבאו למטרה המשותפת צריכים לשבח אותם. תראו כמה חשיבות יש באהבת חברים, שכל אחד רואה את עצמו כמשוייך לכלל ומחויב אליו. אז יש מה לשבח אותם. פשטייס, בבקשה רפאל, רצית לשאול, אתה רוצה לשאול? נולדים עם הידיעה הזאת שגודל למען הכלל או שהוא צריך לפתח את זה? בחלק הטבעי שלו, בחלק הקיומי שלו, הוא נולד עם זה. אבל הוא לא נולד עם זה לכל הדברים. הוא נולד עם זה בחלק הטבעי, אתה רואה שבני אדם מזדהים זה עם זה, ואם רואים בן אדם שסובל או עומד למות, אז אם הוא לא קלקל את התכונה הטבעית הזאת שלו, אז עוזרים אחד לשני. יש גם בעלי חיים כאלה. יש צד בעל החיים שבנו, שאנחנו מזוהים ויש לנו כלל משותף אחד, אפילו עם הבריאה כולה. אבל את הצד האמיתי, הרוחני, הנפשי, צריך לשכלל את זה, צריך לבחור בזה ולעבוד על זה כדי שזה יהיה. לא מדובר על התכונה הטבעית של הזדהות גופנית. מדובר על בחירה שהיא בחירה רוחנית לבוא למקום של כלל. זה דבר לא קל. קומוניזם רוחני כזה זה דבר קשה. ולמה לא הצליח הקומוניזם? הרי היה להם לכאורה מטרה משותפת. כל אחד עבד בשביל הכלל. מכיוון שהכלל היה כלל זמני, מקומי ולא נצחי. הכלל הנצחי, הם צריכים לעבוד בשביל השם. זה כלל נצחי. ואז כל אחד צריכים לנסה כל אחד שעובד למען הכלל. וצריכים לנסה את התכונה של כל אחד, אבל לאיזה כלל? לכלל שהוא עצמו אנוכי, לכלל שהוא רק גשמי, לכך שנתאחד כולנו כדי שיהיה לנו סעודה טובה, או ניסע יחד לחוץ, לארץ. בזה נתאחד, נעשה קבוצה,
שהולכת חז ושלום נגד דרכי השם. כי יכולה להיות אחדות כזאת, אבל אחדות זמנית, מקומית, שתיגמר ותיפסל. זה נקרא חבר מרעים. אומר הלאה, משום שכל הקשר של העליונים והתחתונים נמצא במקום ההוא שנקרא ישראל. דהיינו זירנפין שנקרא ישראל. אני מזכיר על מה אנחנו מדברים, שדיברנו הרבה דברים מהצד. אנחנו עונים על השאלה של רבי יהודה. מדוע בחג השבועות יש יום אחד? התחיל לענות ואמר שכתוב בחג השבועות גוי אחד בארץ. למה פה נקראים גוי אחד? כי פה מתבטאת האחדות בזה שקיבלו את התורה. אומר שכל הקשר של עליונים ותחתונים הוא דרך הקו האמצעי, דרך זירנפין, שהוא נקרא ישראל. זירנפין דאצילות הוא שורש ישראל, י' כ' ו' כ' במילוי אלפין, גימטרי האדם. עולם הצילות מחולק לראש וגוף. עיקר הגוף הוא זירנפין, יש גם את המלכות, אבל הוא עיקר. למה? הוא מקבל המוחים. תפקיד זירנפין דאצילות הוא כמו שהוא מבטא את עיקר הבריאה. למה? כי כל העולמות הקודמים, הפרצופים הקודמים, מבטאים כמו את צד המעציל שבנאצל. וצד הנברא הוא צד הנאצל שבנאצל, זה נקרא זירנפין ונוקבה. והזירנפין הוא העיקר ונוקבה היא חלק ממנו. לכן זירנפין שנקרא ישראל הוא צד הגוף. וכל פרצוף מחולק לשורש מוחין, מוחין ומקבלי המוחין. זירנפין שנקרא ישראל, שהוא גם י' כ' ו' כ' במילוי אלפין שבגימטרי האדם, הוא נקרא מקבל המוחין. תפקיד של זירנפין הוא לקבל את המוחין בצורה הנכונה, בצורה של אחדות. וזה נקרא לחיות את צד האדם שבך. שאלו על האסון במירון, האם זה שנפטרו 45 אנשים, ש-45 זה גימטרי האדם, גם הביאו את מה שכתוב בהדרה רבה, האם זה מראה לנו משהו, האם זה סימן למשהו? אז תשובה כללית לגבי סימנים, אם אתה יכול לקחת את זה כסימן, מה אכפת לך? תקרא את זה לסימן, לדבר טוב. למשל, אני אומר לחברי, חברי אומר לי, תראה, אני רואה שאני מבקר בני אדם, ואני רוצה להפסיק עם הביקורת הזאת, אבל אני לא שם לב שאני מבקר. האם אתה יכול לעזור לי בעבודה הזאת שאני עושה? הוא אומר לו, בשמחה. חברי ראובן היקר, אני אעזור לך, אעזור לך בשמחה. איך אתה רוצה שאני אעזור לך? הוא אומר, תראה, אם אתה תגיד לי לפני כולם, זה יעליב אותי, האם אתה יכול לעשות לי סימן? איזה סימן? נגיד, תרים לי סרט כתום, שאני לא יהיה מבקר. קח לך סרט כתום, או תעשה לי ככה, או שתעשה ככה, או שתעשה ככה, אני ידע שזה הסימן. אם זה יכול להוות לי סימן לדבר טוב, זה מצוין. ויבוא בן אדם יחקור רגע, זה אומר ביקורת? לא, זה סימן שעשיתי לי. הוא סימן מוסכם לביקורת. אני יכול להשתמש בו כסימן. כמו בגימטריות. אם זה סימן, אני יכול לעשות מהגימטריות גימטריות אחרות שמראות דברים מזעזעים. האם נותר להשתמש בזה כסימן? כן. אם זה סימן לכך שאני צריך לזכור שאני לא אעשה ביקורת, מצוין. אז אני לא אעשה ביקורת. כאשר אני רואה את הסימן הזה. אז אם 45 שנפטרו, אני יכול לקחת כסימן? כן. סימן מאוד יפה אפילו. זה לא בגלל זה מתו 45, אבל זה שמתו 45 זה סימן טוב בשבילי לזכור שצד האדם לא חיינו. ש-45 זה בגימטרי האדם. זה לא בא להראות לי, זה סימן שזה יכול להראות לי את זה. איפה אני לומד את זה? אני לומד את זה מזה. שאתם קרויים אדם, ואין עובדי כוכבים מזלות
שרצים אחרי תענוגות הגוף ואחרי קמאות שרוצות לתת תמורות גשמיות, הם לא נקראים אדם, זה צד בהמה. ולכן זה מראה לי על צד האדם. צד האדם נקרא ישראל, זירנפין, גוי אחד בארץ. ולכן את צד האדם הזה צריך לעבוד. הוא אומר שצד האדם הזה, הוא צריך לקבל על עצמו את חוקי האהבה. חוקי האהבה מחייבים בהתחלה התבטלות. חוקי האהבה שבהם מצוי הגוף, הלב שהוא מקבל המוחין, המוחין זה לא אהבה. אבל הלב שהוא מקבל את למד בית נתיבות החוכמה הוא האהבה. אבל הוא חייב להיות מחויב לעמוד, זירנפין, ישראל, גוי אחד בארץ, חייב לקבל על עצמו את חוקי האהבה כדי לקבל את המוחין שנקראים למד בית נתיבות החוכמה. לכן צריך לקבל את חוקי האהבה. ואז הוא יוכל לקבל את האור המשוייך לזירנפין, את האור של צד האדם שבו. ולכן חג השבועות מיוחס לצד האדם שבנו, לבחינת יעקב, שהוא דיוק נע של אדם הראשון. הדיוק כאן, התבנית של אדם הראשון, הוא תבנית של קו אמצעי. הוא גם נקרא זירן פינדה צילות. כנגד זירן פינדה צילות יצא. ראשו יצא במקום זירן פינדה צילות, גרונו יצא במקום מלכות הצילות, וגופו התפשט עד חזה די צירה. אבל ראשו, כשנולד אדם הראשון, נולד בזירן פינדה צילות. אם הבנתי נכון, הרב אמר שזעיר אנפין הוא מקבל המוחין, והחלוקה היא שורשי מוחין, מוחין ומקבלי המוחין. נכון. אז איפה, מה התפקיד של הנוקבה כאן? אם יש זעיר אנפין בא עם נוקבה, לא? לסייע לזעיר אנפין. והיא אינה מקבלת את המוחין? היא מקבלת יחד איתו ודרכו. אוקיי. צריכים לראות באיזה מסגרת מדברים. במסגרת כלל הפרצוף, זעיר אנפין, שהוא האדם, הוא מקבל המוחין. הוא נזר הבריאה, כל הבריאה כולה באה בשביל שהאדם יקבל. מי זה האדם? זכר ונקבה ברעם. אדם זה זכר ונקבה. ודווקא הנקבה והאדם, היחד שלהם, אומר הזוהר הקדוש, רק היחד שלהם יכול לקבל את ההארה. ולא לבד. עוד אומר לנו, כי הוא נקשר במה שלמעלה, דהיינו במחזה ולמעלה שלו, שהוא עושה את חסדים, ונקשר במה שלמטה, דהיינו בני, שהם מחזה ולמטה שלו, שהם שם השפעת חוכמה, ונקשר בכנסת ישראל שהיא המלכות, שבה גילוי החוכמה. זעיר אנפין בנוי מבית חלקים. מחזה ולמעלה וחזה ולמטה. יש לו את הבחינה של התקללות מהעליונים והתחתונים. בחינת החגת שלו שהוא מחזה ולמעלה, הוא מתקלל מהעליונים, מבינה, ממידת ההשפעה. החלק השני שלו שהוא הנהי, הוא מתקלל מהמלכות. שזה רצון לחוכמה. ולכן אנחנו רואים שהוא מורכב משניים. לכן זעיר אנפין עומד כמקשר בין עליונים לתחתונים. מהיכולת שלו להבין את העליונים בהכרה עליונה, בשכל שיכול להבין רוחניות, צד שני, לתת ללב למטה לרצונות שהן רצונות מצד האדם. יש פה הרבה מה להגיד. ועל כן, כיוון שמקשר אלו המקומות, הוא גם נקשר בכנסת ישראל. מי זה כנסת ישראל למדנו? למדנו שלשום. בקטנות נקראת השכינה הקדושה, ובגדלות נקראת כנסת ישראל. אית שושנה ואית שושנה.
יש השנה בין החוכמים שהיא במצב הקטנות שנקראת השכינה הקדושה, שרגליה נמצאות בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, ורק בקטנות בעולם הצילות. ויש את כנסת ישראל, שכונסת את נשמות שהם כולם בבחינת ישר כל. ואומר לנו כאן, נקשר בכנסת ישראל, שהיא המלכות, שבה גילוי החוכמה. כנסת ישראל היא זו שמשפיעה את אור החוכמה לנשמות ישראל. אז כשכנסת ישראל בגדלות, כשהשכינה בגדלות ונקראת כנסת ישראל, אז היא משפיעה חוכמה, אהבה, אור, תענוג לנשמות ישראל. אז למה היא לא תמיד משפיעה לנו? אנחנו לא מוכנים לזה. כיצד השכינה עולה להיות כנסת ישראל? על ידי תפילות ומעשים טובים של עם ישראל, של נשמות הצדיקים. אז מה הבעיה? אז בוא נבקש דברים טובים. בוא נגיד לשם ייחוד קודשו בריך ובשכינתה. כן, אבל זה לא מספיק שאומרים. צריכים לשלם על זה. והיוגורט, מה ההמשך, רפאל? לא עולה שקל. אנשים מוכנים לקבל את היוגורט, אבל בשקל. אבל זה לא עולה שקל. צריכים לשלם. מה לשלם? לפעמים את הזמן שלהם, לפעמים את הכסף שלהם, לפעמים את זמן השינה שלהם, לפעמים את הגאווה שלהם, לפעמים את העמדות שלהם, שיראו או לא יראו. כל אחד עם האגו התורן שלו. בזמנים שונים ובמקומות שונים. הלב הוא כלל של רצונות האדם. והשכל הוא כלל המחשבות של האדם. כאשר הכללים האלה נפגשים, נהיה כלל מאוחד כמו בין בורא לנברא. הרצונות לא רוצים לקבל את כלל המחשבות, כי הם מתנגדים למחשבות השלמות שהופכות להיות כלל. הרצונות חייבים להיות כפופים למחשבות, אבל בתנאי שהמחשבות הן מחשבות עליונות, שהן מחשבות שעובדות על פי הבינה העליונה. ולכן הזעיר אנפין, שהוא צד המחשבה, צריך להיות כפוף לבינה בבחינת חגת, ורק אחרי שהוא מקבל חסדים מחוסים, והמחשבה שלו היא מחשבה אמונית, אז היא יכולה להתפשט ללב, ואז צריך להכין שם רצונות שהם רצונות ראויים. הלב הוא הרצון המרכזי של האדם. הוא מהווה את האני שלו. והוא... כן, בבקשה. למה חלוקה של, של מחשבה ו, ו, ורצונות? הרגע המחשבה בעצם זה נתינת צורה ל, לרצון, אז מה בעצם כאילו החלוקה פה? שהמחשבה משמשת את הרצון, כי יכולה להיות גם משוייכת, גם מתכתבת עם העליונים, וגם משפיעה ללב. אז יכולה לעבוד גשר. יש בה גם חלקים שונים, יכולה לבנות את הרצון. יכולה גם להשפיע על הרצון, אבל יכולה גם לבנות את הרצון. יש לה כמה תפקידים. בדרך, עד שהרצון בנוי, אז היא בונה את הרצון. אבל אחרי שהרצון בנוי, אז היא מזינה את הרצון בתענוג גדול. מוחין זה אור. האור בהתחלה יכול לבוא לבנות את הכלי, לתת לך הרגשה מהו הרצון הנכון, והמחשבה יכולה לתת לך גם את התענוג, ממש לתוך הרצון, להיות מסוגל להתענג מהדברים האמיתיים. אבל קודם צריך לבנות את הרצון. אם הוא בנוי על פי ההתייחסות העליונה שהיא בינה, אז המחשבה היא כמו הפעולה שבאה לתוצאה שנקראת לב. אין לה מחשבה לעמוד בפני עצמה אם היא לא מקושרת להתייחסות העליונה של עולם הבינה, שזה העולם הבא שבאדם. לכן קודם כל אדם צריך להיות מקושר לדברים עליונים, ולהסכים ולקבל אותם באמונה שלמה, ולדעת אותם, ולהסכים לחשוב דרכיהם, ואז המחשבה יכולה להזין את, לבנות את הגוף, להזין אותו וגם לשמר אותו, כי כמו הפעולה המחשבה. לבוא ללב שהוא התוצר, אבל צריכה לבנות
שהלב יהיה בנוי על פי הבינה העליונה. זה נקרא שמלכות עולה לבינה, שהלב יהיה בנוי בדרכי ההשפעה. והמחשבה היא כמו אמצעי. מבין? זה נקרא מהפת. ועל כן, כיוון שמקשר אלוהים אל המקומות, תקרא הכל אחד. במקום הזה נודע האמונה שהיא המלכות. קשר השלם שהוא נהי וייחוד העליון הקדוש שבגר. אומר, זעיר אנפין, הוא קו אמצעי. הוא מקשר בין עליונים לתחתונים ולכן הוא אחד. לכן הוא חשוב. הוא חשוב יותר מפסח ויותר מחג השבועות. אז כאשר אתה אומר שחג השבועות הוא יום אחד, אז מה התשובה? אז הוא אומר, זה יום אחד בגלל שהוא קו אמצעי. ואחד הוא יותר גדול משניים. למה אחד יותר גדול משניים? אם זה אחד שמראה על הכלל, אז הוא יותר גדול משניים. אם הוא רק ראשון, שני, שלישי, הוא רק עוד פרט אחד, אם הבורא הוא עוד פרט בבריאה, אז הוא לא גדול. אם הוא פרט שעומד גם עוד אחד מהפרטים של הפאזל, הוא לא גדול. אבל אם הוא הכלל, הוא יותר גדול מכל הפרטים. טובים השניים, איזה שניים? שנובעים מהאחד, ומקושרים לאחד. אבל שהשניים לא יותר טובים מהאחד. שניים שעומדים כנפרדים, הנפרדות הזאת היא לא יותר טובה מהאחדות. האחדות היא הטובה. אז לכן אומר לנו שחג השבועות הוא יותר חשוב, קו אמצעי, הוא מאחד בין השניים. אז לא הריבוי עושה אותו לחשוב. מה שעושה אותו לחשוב זה דווקא האחדות, שהוא מבחינת כלל. אז בגלל שהוא כלל הוא יותר חשוב. והוא מבחינת יעקב. ויעקב הוא הכלל של אברהם שהוא מצד הפסח, ויצחק מצד הסוכות, ויחד האחדות הזאת זה מבחינת יעקב. ויעקב מייצג דבר אחד. זה אומר שלנו בקופיות ב' ועל דה יום הדה. ועל כן יום הזה של שבועות הוא קו אמצעי, הוא כנגד זירנבין שנקרא ישראל, הוא קשר של האמונה וקשר הכל. וכתוב עץ חיים היא למחזיקים בה, שעץ חיים זה זירנבין. אילן ההוא שנקרא אחד, ולכן משום שישראל שלמטה, מתקשרים ומחזיקים במקום הזה בעץ חיים שהוא זעיר אנפין, על כן נקרא אחד. כי עץ חיים אחד הוא נקרא ודאי, משום שהכל נקשר בו. והיום שלו שהוא שבועות, אחד הוא ודאי, שהוא קשר הכל ואמצע הכל, כי הוא קו אמצעי. הוא מאחד בין הכל, בין עליונים לתחתונים, בין המחשבה למעשה, ללב, בין ימין לשמאל, בין פנים לאחור. לכן הוא אחדותי, לכן הוא אחד. גם על יום השבת למדנו שהוא יום אחד ולא שבעה ימים. והרי ידוע שיום השבת, כמו שכתוב בזוהר יתרו, הוא ודאי יותר גדול מכל הימים האחרים, יותר ממועדים. אין מועד גדול כמו השבת, גם אם כתוב בכל מיני מקומות אחרת. ולכן אנחנו רואים שהוא יום אחד. לכן לא ריבוי הימים יוצר את החשיבות של אותו מועד, אלא התפקיד שלו. עוד כתובים ג', זהו שכתוב, ועץ החיים בתוך הגן. זעיר אנפין, שהוא כנגד חג השבועות, הוא נקרא עץ שבתוך הגן, הוא בתוך ממש באמצע. והוא כולל את כל הצדדים, ימין ושמאל, ונקשר בהם. וכן פסח וסוכות, שהם ימין ושמאל, והוא שבועות באמצעם. באמצעם לא סתם, לא עומד באמצע כדי להפריד ביניהם, אלא הוא כנגד ו' החיבור. איך כותבים את ו' החיבור?
וו א' וו. וו א' וו בגימטריה 1. 13 זה בגימטריה 1. א' ועוד ח' ועוד ד'. זה וו החיבור. יש וו הפירוד. איך כותבים וו הפירוד? וו וו. 12. 12 זה פירוד. אבל הוא וו החיבור. זיר אנפין. וזהו שביום הזה שהוא שבח של התורה. דהיינו זמן מתן תורתנו ולא יותר. אז כפי התורה שהיא נקראת זעיר אנפין, שהיא מחברת בין העולם העליון לעולם התחתון, שמצד אחד היא נותנת לנו חוקים ומעשים גשמיים ממש בעולם שלנו. מצד שני היא נותנת לנו את סודות התורה ואת כל חוקי העולמות העליוניים, והיא המקשרת, לכן היא מתן תורה, היא כנגד זעיר אנפין שהוא קו אמצעי ושבח של האמונה שהיא מלכות וקשר הכל. דהיינו של הגר, כאלו נקשרים בקו אמצעי כנ"ל. אמר רבי יהודה, ברוך הרחמן ששאלתי וזכיתי לדברים אלו. מסכם רבי יצחק, אמר רבי יצחק, שמחה ושירה עתידים ישראל לשבח לקדוש ברוך הוא, כי אותו השבח שמשבחים ישראל בליל פסח. שהרי אמרת לי במאמר הקודם שליל פסח הוא היום הגדול. כתוב בעוד קופלמתת, שמחת הכל ושלמות העללו בלילה הזה הראשון של פסח. משום אותו חלק של ישראל נקשרו בו, שואל מה הטעם? כיוון שבלילה הזה הייתה התעוררות של מעלה והיה כל האור של גמר התיקון מצוי שם. ישראל קיבלו את האור הזה או לא? התשובה היא שזה רק מצד העליון. זה כמו במצב של עיבור שרואים מסוף העולם ועד סופו. אבל מצד התחתון עדיין צריך לעשות תנועה כדי לקבל אותו. ופה כשקיבלו את התורה, זה הכלל, אבל מצד התחתון, שקיבלו את התורה, שנתנו להם את התורה, ועם ישראל הסכים לקבל את התורה. שהוא סוד לילה, כאותו ליל הפסר, ליל הסדר, שכנסת ישראל שסוד לילה מתקדשת בקדושת המלך, בזיווג הגדול במקום הבא ואימא. זה שכתוב, השיר יהיה לכם, כליל התקדשתם חג. כמו שהתקדשתם בליל הפסח, כך יהיה לכם כאן, בחג השבועות, אבל מצדכם, שאתם יכולים לבוא ולקבל את ההערה הגדולה, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. מאמר נפלא, שאנחנו יכולים לראות את החשיבות הגדולה שבזיווג שבחג השבועות. לומדים כל הלילה כדי להכין את הכלה לזיווג. במה מכינים אותה בעיקר? בסודות התורה. קבלת התורה היא צריכה להיות מתוך אחדות. חברים כשהם בדרך צריכים ללכת בלב אחד. צריכים לקבל את התורה בלב אחד. החשיבות של התורה, של האחדות, היא כל כך גדולה שאפילו אם מושג לנו אור קטן יותר, אבל מתוך אחדות זה יותר חשוב מאור גדול מאוד, אבל ללא אחדות. כי כעובדה קו אמצעי שהוא חשוב, הוא עוצר, הוא לא נותן את כל האור. קו אמצעי הוא קצר יותר מבית הקווים, אבל הוא יותר חשוב. ויום השבועות הוא קו אמצעי שבא לאיחוד. אנחנו רואים שאין שם כל כך, אין שם מצוות. אין כמו סוכות, בונים סוכה, מנענים בלולב, אין כמו פסח, שאוכלים מצות, עושים ליל הסדר, מבערים את החמץ, מנקים את הבית, חג שבועות. מקסימום אנשים עושים כמנהג, עוגות גבינה. ועושים לפני כן איזה כל מיני ערבים של גבינה ויין. זה נהיה המצוות הגדולות של חג השבועות. אבל מה המצווה האמיתית בחג השבועות? היא מצווה רוחנית, היא מצווה של כלל, היא מצווה של אחדות.
מצווה של הכנת הלב של האדם לקבל את התורה. כן. אתם, זה לקבל את האור, לא? זה לא לקבל את האור, זה להכין, לקבל את האחדות הפנימית. אם תהיה לך את אותה אחדות פנימית, אז תוכל לקבל את האור. אבל אם לא תהיה לך האחדות הפנימית הזו, אז לא תוכל לקבל את האור. לכן אדם עדיף שיהיה אדם פחות מוכשר, כי לכאורה אומרים, אני אהיה מאוד מוכשר, אז אני אקבל את האור. אומרים לו, עדיף שתהיה פחות מוכשר, אבל תקבל את האור באחדות, עכשיו תהיה מאוד מוכשר ותקבל אור גדול, אבל לא מתוך אחדות. אז אם הגיע חג השבועות, אז כולנו כבר נהיה מאוחדים. האם יקומו לתחייה אנשים שנפטרו? תשובה לא. אבל זה מסמן לנו את המטרה אליה צריך לשאוף. אומרים לנו שזה זמן סיגולי, שבזמן הזה הוא מסוגל להביא אותנו לתנועה הנפשית הזאת. אז אם כך בחג השבועות, שהוא כנגד מזל תאומים, שמצד אחד זה צד של אדם, ומצד שני הם צריכים לבוא באחדות. אז איך יכול להיות שהוא צד אדם והוא מפורט שהוא שניים? אז זה לא מזל תאומים, זה מזל תאומים, אבל רק אם יהיה לך את האלף, שהוא מציין את קו האמצעי, את אלופו של עולם, שהוא גם בנוי כוו ושני יהודים, שהוא יוד כוו, והוא במילוי אלפין, הוא גימטרי האדם, שזה דווקא מורה על צד האדם, שהיא קבלת התורה בחודש, שהוא חודש של קו אמצעי. כיוון שפסח הוא כנגד ימין, ויער הוא כנגד שמאל, ו... הוא כנגד קו אמצעי. אז הנה לנו תשובה שחג השבועות הוא יום אחד וזה גדולתו, והוא יותר גדול מחג הפסח או מחג הסוכות. עד כאן היום, תודה רבה.